שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו נקים שרת סיסלוג ונעביר אליו הודעות מסוויץ' וראוטר שלנו. מה זה שרת סיסלוג? זה שרת מרכזי שעושה קונסולידיישן, מרכז את כל הלוגינג דאטה, את כל המידע, מכל מיני מערכות השונות לתוך מאגר מרכזי של לוגים. וזה מה שנהוג בעולם של לינוקס וגם מייקרוסופט להשתמש בו, סיסלוג זה... תקן חינמי ללוגים מרכזיים, והוא בפועל, דה פקטו, נהיה הסטנדרט בתחום של לתעד משהו במקום מרכזי, להעביר לוגים. יש לנו פה כל מיני רמות חומרה לכל לוג, האם זה הודעה דחופה, האם זה התראה, האם זה הודעה קריטית, error או warning, לכל הודעה, לכל הודעת לוג יש רמת חומרה שלה. עד רמה שזה בכלל מידע כללי, אז כל זה לפי תקן שנקרא rfc3164, זה נהיה תקן של ההודעות האלו, אז לא סתם, ואנחנו נקים את זה בפקט רייסר, שימו לב, ההודעות עוברות ב-udp 514, שזה הפורט שמיועד להעברת ההודעות האלו, אפשר גם להעביר ב-tcp. טוב, בואו נעבור להקים את השרת הלוגים הזה ולהעביר עליו את הלוג מתוך סוויץ' וראוטר. אנחנו נלך קודם כל לדווייסים, לשרת. נשים פה שרת. שימו לב, בתוך השרת, בפקט רייסר, יש לנו Services, ובסרוויסז יש לנו, בואו נראה ככה, ככה, שיהיה לנו יפה. בסרוויסים הוא יודע להיות שרת עם HTTP שפונים אליו ויש לו כל מיני עמודים, שרת DHCP שמחלק כתובות IP, ואנחנו יכולים לכתוב בדיוק על איזה אינטרפייס הוא יחלק ואיזה סטארט IP ואיזה כמה כתובות IP הוא יחלק. אתם רואים פה, הוא יודע להיות שרת DHCP של גם ורז'ן 4, גם של ורז'ן 6, גם שרת FTP פשוט שזה TFTP, FTP בלי שם וסיסמה, הוא יודע להיות שרת DNS ולענות לשאילתות. והכי חשוב שהוא יודע להיות שרת סיסלוג, אבל בסיסלוג הוא אפשר לעשות רק off ו -on. אין פה הרבה אופציות, וכל הודעה שמגיעה, כתוב לנו time, מאיפה היא הגיעה ומה ההודעה, והוא מרכז אצלו את ההודעות, וזה מאוד מאוד פשוט, יש off ו אז אנחנו פשוט מעבירים אותו ל -on. צריך לדאוג להעביר עליו את ההודעות מסוויץ' וראוטר, בואו נעבור לנטוורק דווייסס, נעבור לסוויץ', ניקח פה איזשהו סוויץ' וניקח גם איזשהו ראוטר, אז יש לנו סוויץ', יש לנו ראוטר ואנחנו רוצים להעביר הודעות לשרת. בואו נחבר אותם ביחד זה לזה וזה לזה, חיברנו את כולם ונתחיל להגדיר אותם. אז ככה, בואו נתחיל להגדיר דווקא בראוטר, בקונפיג של הראוטר, הנה הוא נדלק, אוקיי, אז אנחנו הולכים לאינטרפייס, איזה אינטרפייס צריך. אפס אפס אפס, בואו נגדיר כתובות IP, נניח שזה יהיה 192, 168, 1, 1, זה יהיה כתובת של השערה תהיה 1, 100, וסוויץ' הוא גם יודע לקבל כתובת, זאת אומרת אפשר לתת לו כתובת פנימית, שהוא בעצמו יוכל לתקשר לשירותים אחרים, זאת אומרת הוא לא יודע לעשות ראוטינג, אבל הוא יודע להיות כמו ציוד קצה, כמו מדפסת, הוא יודע לשלוח בקשות TCP/IP לכל מיני שירותים שונים. זה לא אומר שהוא יודע להיות ראוטר, אל תתבלבלו, לא ראוטר. זה סוויץ' פשוט, ונעשה לו לא נניח כתובת, לא יודע מה, 200 שיהיה כתובת. הוא יתפקד כציוד קצה בלבד. בואו אני אראה לכם איך זה עובד. אנחנו נכנסים לסוויץ', הנה אנחנו פה בסוויץ', ניכנס למצב של enable show IP interface brief, תראו. פה IP אדרס בכל הפורטים הם unassigned. אתם רואים אין כתובות IP יותר מזה. אם אני נכנס לאיזשהו אינטרפייס אתם יכולים לראות פה שאני לא יכול לתת לו כתובת IP באף פורט. אני יכול לקבוע אם הוא יהיה access באיזשהו וילן מסוים, לשייך אותו לאיזשהו וילן, לרשת וירטואלית כביכול. וטראנק זה אומר חיבור בין סוויץ' לסוויץ', חיבור בין הסוויצ'ים שבחיבור הזה כל הווילאנים עוברים. אבל אי אפשר לתת IP, הוא לא מיועד לזה. אבל מה שכן, אני יכול ללכת לתוך וילאן מסוים, אתם רואים, יש פה פורט וירטואלי שנקרא וילאן אחד, וזה פורט וירטואלי שאפשר להגדיר לו כתובת IP. זאת אומרת, הוא יודע להיות ציוד קצה, הוא יודע להיות TCP IP פשוט, ואין לו טבלת ניתוב. הוא לא יודע להיות ראוטינג בין הפורטים. אז התייחסו לסוויץ' כמו סוויץ' רגיל פלוס ציוד קצה שיודע לתקשר כמו מדפסת. אז אני נכנס לקונפטי ואני נכנס לאינטרפייס וילן, ואני צריך לתת מספר וילן, במקרה שלי זה וילן 1. ואיי פי אדרס נעשה לו 192 168-1 200. אוקיי אז אנחנו אומרים שבתוך כרטיס רשת וירטואלי שנקרא וילן 1, יש את ה-IP הזה שמקבל אותו סוויץ', בואו נעשה no-shot-down, אני לא יודע אם צריך לעשות no-shot-down, הנה צריך לעשות no-shot-down, והוא אומר לנו change is up. עכשיו דרך איזה פורט פיזי זה יצא, אז בואו נעשה show IP interface brief, אנחנו רואים פה שהפורט נהיה up, אתם רואים פורט נהיה up כי חיברנו פה הירוק הזה וקיבלנו כתובת IP, ראיתם? יופי. עכשיו בואו ניתן כתובת IP בשרת עצמו, הוא נהיה, זה 200, זה 100, איפה, איפה דסקטופ שלו? הנה דסקטופ, IP הוא 100, סאבנט מאסק 255, דיפול גטווי, אתם יודעים מה? אפשר לתת לו את הראוטר, לא חייבים, מה זה 1-1 קבענו שיהיה, יופי וDNS, לא צריך, האמת שאנחנו לא באמת צריכים את הדיפול גטווי כי הוא לא הולך לגלוש החוצה, אבל סתם שיהיה לו. אוקיי okay, בוא נראה שזה באמת תפס, נלך לדסקטופ, נסגור את זה, לשורת פקודה אנחנו בשרת, נעשה IP קונפיג ואנחנו רואים שיש לנו באמת כתובת 100. בוא ננסה דרך אגב לעשות פינג ל-192, 168, 1, 200 לתוך הסוויץ', פינג ראשון תמיד תמיד נופל כי הוא מבזבז את הזמן על ARP, אבל הנה מהפינג השני הוא יודע, זאת אומרת המחשב יודע לתקשר לציוד קצה שמספרו 200. במקרה ציוד קצה הזה, זה לא מדפסת, זה לא מחשב אחר, זה סוויץ' שיודע להעביר פאקטים בין הפורטים. יופי, דרך אגב, פה נראה בפוסט-MLI, נעשה פה show וילאן, ואנחנו נראה שלווילאן אחד בעצם משוייכים כל הפורטים שיש לנו עכשיו. יש לנו פה עוד כמה וילנים שהם בלי פורטים, זאת אומרת שהתקשורת... לווילאן 1 יכולה לצאת דרך כל אחד מהפורטים האלו, ויש לנו פה עוד משהו ששייך לווילאן 1, שזה ה-IP הפנימי, למעשה סוויץ' שיודע לעבוד כציות קצה. זה מה שבאתי לספר לכם, ואתם יכולים לעשות show IP interface brief ולראות את ה-IP שלו, ושהוא שייך לווילאן 1. יופי, בואו נעשה עכשיו גם פה כתובת IP ונגדיר את ה-Syslog. אז אנחנו באים ל... ג'יגה ביט אפס אפס ומגדירים לו